Shalom. Salam. Hey. Hola. טוב, שאלה ראשונה. קדימה. תתאר לי מהו מיתוג במילה אחת. בשבילי זה אופי. כל חברה צריכה את הזהות שלה, את הזה. זה זיקוק, ואם צריך שתי מילים אז זה... תקשורת. תקשורת עם לקוח, כלי לתקשר עם הלקוחות, תקשורת. לא זיקוק, זיקוק. אחידות אני רואה אותה בכל אספקט גרפי. כל אספקט גרפי, כל דבר שהוא ויזואלי והוא קשור למותג, הוא חייב להיות אחיד בשפה שלו. אני צריכה להקריא את השאלה? מילה אחת שנמאס לי לשמוע בהייטק. EOD, end of day. מצד אחד אין זמן, מצד שני אני צריכה ללכת למילון לבדוק מה... חד משמעית פיצ'ר. פיצ'ר פה, פיצ'ר פה, וכל דבר קטן זה נחשב פיצ'ר. פרודקט, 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 בעצם זה כל האסנס של הייטק. ספציפית אומרים פרודקט, לא יגידו מוצר. נמאס. Once, תפסיקו להגיד once. Once אנחנו שולחים את המייל ומסיימים, או once הפרויקט נגמר, פשוט תגידו. איזה טרנד כבר ממש נמאס לך לראות. משקפי VR. קצת נמאס לי שמשלבים בין כמה פונטים ביחד. תפסיקו לשלב פונטים. טיפוגרפיה גדולה, עצומה, שמכסה את כל הייצוב ולא מבינים כלום. לא רק התחלתי, רק התחלתי. VR מסתכל אל תוך האופק. VR לרצפה. אתרים קונטרסטים, אתרים כאילו שחור לבן, ניאון, הכל זורק. במיוחד שאתה קורא את זה בערב מאוחר ככה עם הטלפון וזה, מי רוצה את זה? מה שילוב הצבעים המועדף עלייך? ירוקים ביחד. ירוק מנטה, ירוק מרווה. שחור לבן, פשוט שחור לבן. אז ירוק. שתי צבעים. אז כחול וצהוב והשילוב שלהם. שחור ושחור, אבל אם אני לא מעצבן, שחור וסגול. מניסיון, מה לא אוכלים באמצע יום עבודה? שאלה שאני לא יכולה לעמוד מאחוריה. אוכלים הכל, כמה שיותר מפיל. חומוס משולש, לאכול. חצי שמרים, לאכול. לאכול ולקרוס. זיכרונות קשים, קבב. לא אוכלים קבב באמצע יום עבודה. בניסיון ותקשיבו לי טוב טוב. לא אוכלים בוריטו. It's a wrap, אתה רוצה...